בשעה טובה החלטתם להקים אתר. בואו ננסה להבין למה כדאי לכם לחבר את האתר לגוגל אנליטיקס וגוגל קונסול. When this line rises, it shows your audience is growing. סיכום מלא. Google Analytics GA4 11/11. איך להגדיר טווח תאריכים? 1. היכנס ל-analytics.google.com. בחר את הפרופרטי של האתר. בצד ימין למעלה, בחר טווח תאריכים. From 2025-1-1 to היום. לחץ Apply. דוח Pages and Screens. מה לומדים? שמראה אילו דפים מקבלים תנועה וכמה זמן אנשים נשארים בהם. Views. כמה פעמים הדף נטען. Active Users. מספר משתמשים ייחודיים שראו את הדף. Views per Active User. כמה פעמים אדם אחד ראה את הדף. Average Engagement Time. כמה זמן בממוצע נשארו בדף. Event Count. כמה פעולות היו, גלילה, קליקים, טופס וכו'. Key Events. המרות שהגדרת, למשל וואטסאפ, טלפון, טופס. איך מפרשים? זמן שהייה מעל 1.5 דקות, טוב. זמן שהייה מתחת ל-45 שניות, דורש שיפור. אם דף מסוים מקבל הרבה צפיות ונשארים בו הרבה זמן, זה דף חזק. אם אנשים מגיעים לדף אבל נוטשים תוך שניות, צריך לשפר את התוכן, כותרת, תמונות, CTA. דוח Traffic Acquisition. מה לומדים? זה הדוח שמראה בדיוק מאיפה מגיעה התנועה לאתר. הקטגוריות העיקריות. Organic Search, חיפושים בגוגל. Organic Social, פייסבוק, אינסטגרם, רשתות. Direct, כתבו את הכתובת או נכנסו מקישור לא מזוהה. Paid Search, פרסום בגוגל Ads. פירוש הנתונים לפי כל מקור תנועה. 1. Organic Search, מביא הרבה תנועה. אחוז מעורבות גבוה. זמן שהייה בינוני. משמעות, ה-SEO שלך מתחיל לעבוד. כדאי לחזק דפים שעולים בגוגל. 2. Organic Social. זמן שהייה גבוה מאוד, 3-4 דקות. משתמשים חמים. משמעות, תנועה איכותית. כדאי להמשיך לקדם פוסטים וסטוריז עם לינק לאתר. 3. Direct. זמן שהייה בינוני. מעורבות נמוכה יחסית. משמעות, תנועה שמגיעה משמירה במועדפים, וואטסאפ או SMS. 4. Paid Search, Google Ads. זמן שהייה נמוך מאוד, כ-14 שניות. למרות זאת, כן יש המרות, 3. משמעות, המודעות מביאות תנועה טובה, אבל דף הנחיתה לא מחזיק את המשתמשים מספיק זמן. מה כדאי לעשות עכשיו? 1. לשפר דפים עם זמן שהייה נמוך, פחות מ-45 שניות. 2. להביא יותר תנועה לדפים חזקים, למשל צילום אדריכלות. 3. להגדיר Key Events, טלפון, וואטסאפ, טופס, כדי למדוד המרות כמו שצריך. 4. לבדוק את דפי הנחיתה של גוגל Ads, אולי חסר בהם מידע, או שהמשתמש מצפה למשהו אחר. המסקנה הגדולה, האתר שלך מקבל תנועה איכותית. SEO עובד, רשתות מביאות אנשים מעוניינים, והקמפיינים בגוגל מייצרים לידים. אבל כדי להפוך יותר מהתנועה למתעניינים, צריך לחזק את דפי הנחיתה והקריאה לפעולה. ברוכים הבאים.
היום נלמד להבין 3 מדדים מרכזיים בגוגל אנליטיקס 4. 3 המדדים האלו מאפשרים לנו לענות על שאלה אחת פשוטה. האם האנשים שנכנסים לאתר שלי באמת מתעניינים במה שאני מציע? אנחנו לא מסתכלים רק על כמות כניסות. אנחנו מסתכלים על איכות התנועה, על העומק, על ההתעניינות ועל ההתנהגות בפועל בתוך האתר. 3 המדדים שעליהם נדבר הם Engagement Rate, Average Engagement Time per Session, Events per Session. בואו נצלול פנימה. Engagement Rate. כמה מהמבקרים באמת נשארו? תחשבו על Engagement Rate בתור מדד איכות. זה אחוז המבקרים שלא נעלמו אחרי כמה שניות, אלא באמת נשארו באתר ועשו משהו. גוגל מגדירה סשן מעורב לפי 3 תנאים. המשתמש היה באתר יותר מ10 שניות, או שהוא עבר לדף נוסף, או שהוא ביצע פעולה משמעותית, כמו גלילה או קליק. Engagement Rate גבוה אומר שהתנועה שלכם טובה. לא הגיעו בטעות, לא קפצו החוצה, הם מצאו משהו שמעניין אותם. Engagement Rate נמוך אומר שהקהל לא מתחבר, או שהדף לא תואם למה שהם ציפו למצוא. Average Engagement Time per Session. כמה זמן הם היו פעילים? עכשיו נעבור למדד השני. כאן אנחנו לא שואלים רק מי נשאר, אנחנו שואלים כמה זמן הם היו פעילים. רק הזמן שבו המשתמש עושה פעולה נספר כ-Engagement Time. זמן שבו הדפדפן פתוח, אבל המשתמש לא זז, לא נחשב. איך לפרש? מעל 1.5 דקות, מצוין. בין חצי דקה לדקה, בינוני. פחות מ-20 שניות, בעיה. זמן פעילות גבוה אומר שהקהל באמת קרא, בחן, גלל וחקר. זה מדד שמספר עד כמה התוכן תופס אותם. אם הזמן נמוך, זה או שהתוכן לא מעניין מספיק, או שמשהו בדף הנחיתה לא מתאים למה שהמשתמש ציפה לראות. Events per Session. כמה פעולות הם עושים? המדד השלישי משלים את התמונה. כאן אנחנו מסתכלים על רמת הפעילות עצמה. Events הם כל פעולה שהמשתמש מבצע באתר. גלילה, מעבר לדף נוסף, קליק על תמונה, פתיחת גלריה, צפייה בווידאו, פתיחת תפריט, לחיצה על כפתור. Events per Session גבוה אומר שהאתר מושך לפעולה, שהמשתמש בודק, לוחץ, מתעניין, מתקדם. Events נמוך אומר שהמשתמש נכנס, הסתכל לשנייה ויצא. החיבור בין 3 המדדים. כשאנחנו מבינים את כל אחד בנפרד, נחבר אותם יחד לתמונה מלאה. Engagement Rate. האם הם בכלל נשארו? Average Engagement Time. כמה זמן הם חקרו? Events per Session. האם הם באמת עשו משהו? כאשר 3 המדדים גבוהים, יש לנו תנועה איכותית, תוכן טוב ודף שבאמת עובד. כאשר אחד מהם נמוך, אנחנו יכולים להבין מה השתבש. האם הם לא מצאו התאמה? האם הם לא התחברו לתוכן? או שמא הדף לא מעודד פעולה? לא להרדם, יש לנו עוד הפתעות. Google Search Console Queries. בואו נבין רגע מה אנחנו רואים כאן. אנחנו נמצאים בגוגל קונסול, בתפריט Performance, ובתוך הדוח שנקרא Queries. זה אחד הדוחות הכי חשובים. למה? כי הוא אומר לנו בדיוק באילו מילים אנשים חיפשו. כמה פעמים האתר שלנו הופיע בתוצאות, וכמה פעמים באמת לחצו עלינו. עכשיו שימו לב. לדוגמה, הדף שלנו בנושא צילום דירות. הדוח מראה 855 הופעות, אבל 0 קליקים. 0. מה זה אומר? זה אומר שהדף קיים, הוא מקבל חשיפה, אבל הוא לא משכנע אנשים להיכנס. הכותרת לא מספיק טובה. התיאור לא מספיק ברור, או שפשוט לא נתנו לגולש סיבה אמיתית לבחור בנו. אבל החלק החשוב הוא זה. יש חיפושים. יש ביקוש. אנשים כן מחפשים את השירות הזה.
וזה אומר דבר אחד, שווה להשקיע בדף הזה, לעדכן את הכותרת, להוסיף דמות הזה, לעדכן את הכותרת, לשפר את התיאור, להפוך את התוצאה שלנו לכזאת שאנשים ירצו ללחוץ עליה. זה הכוח של הדוח הזה. הוא לא רק מספר לנו מה קורה, הוא מראה לנו איפה ההזדמנויות שלנו להרוויח יותר. דוח Pages בגוגל Search Console זה הדוח שמראה לנו אילו דפים באתר מקבלים את מירב החשיפות, ואילו מהם מצליחים לגרום לאנשים להקליק. לדוגמה, הדף שלנו, צילום דירות. יש לו 833 חשיפות, אבל רק 4 קליקים. מה זה אומר? זה אומר שהדף מופיע בהרבה חיפושים, אבל הוא לא משכנע אנשים להיכנס. הכותרת לא מספיק טובה, התיאור לא מספיק ברור, או שפשוט לא נתנו לגולש סיבה לבחור דווקא בנו. מצד שני, המספרים מראים שיש חיפושים, יש ביקוש, אנשים כן מחפשים את השירות הזה, ולכן זה דף ששווה לשפר, לעדכן את הכותרת, לשנות את התיאור, ולהפוך את הכניסה לאתר לעוד מתעניין שמתקשר או שולח לך מייל או וואטסאפ.